שלומי יקר, בוקר טוב. עכשיו עשיתי סיבוב עם ההונדה, תשמע, אז כאילו שהיא חדשה, פשוט אין לי מילים על השירות שלכם. נדמה לי שלבוס שלכם קוראים אבנר, אז אני רוצה שתעביר את הדברים שלי אליו. אבנר יקר, יצא לי בתקופה האחרונה לטפל בשתי מכוניות שלי, אחת מזדה שנפרצה על ידי פורצים שניסו לגנוב אותה, והשנייה הונדה, וקיבלתי טיפול לשתי המכוניות אצלך במוסך, מוסך הבירה. והעובדים שלך מטורפים, מדהימים, החל מנועם, שכשמה כן היא נעימת הליכות, כולם נעימי הליכות, אבל המקצועיות, המיומנות של כולם והיחס מופלא, אין לי ממש מילים, פשוט זכיתי להיות לקוחה שלכם. אז חיבוקים חמים, ותודה, תודה, תודה על שירות נפלא, אדיב ונהדר, נועם, יהודית, דניאל ושלומי המקסים שבא והביא לי את המכוניות. אז נשיקות לכולכם ושבת שלום ומבורך. תודה. שלומי, תעביר בבקשה לבוס שלכם הגדול, כן, באמת שידע לשמור עליכם, אתם ממש נפלאים אחד אחד. תודה ולהתראות, בשמחות.